כל שנייה שרק עברה הרגישה יותר אכזרית וריקה מרחמנות. אני זוכרת את המבט הזה בעיניים שלך. מלא מוטיבציה ורוח קרב. ומולו, את המבט הרך, העמוק, האוהב, שמבטיח לי שהכל יהיה בסדר. שיקרת לי. היית רע עליי כדי שאני אוהב פחות. וככה, אני לא ארגיש שמת בי משהו. אבל עכשיו, כשאני ממש שניות מחדר לידה ומפקיחת העיניים הראשונה של הבת שלנו, אני מתה כמעט לגמרי. חצי ממך השארת בי, אבל את החצי שלי לקחת איתך עמוק מתחת לאדמה. יהיה שלום אהוב שלי. מבטיחה לך שבבת שלנו כבר לא תצטרך להילחם במלחמה שהרגה את שנינו. זיכרון, שוב פנים של גיבורים שחרפו נפשם ומתו על האדמה הזו. שוב טקס, שוב דקלום, נזכור את כולם.